מה שנעשה עכשיו זה מדיטציה משולבת. אנחנו נתחיל כמה דקות, סביבות 8-9 של פשוט שקט. מדיטציה שקטה, קצת להרגיע את התודעה. איזשהו ניסיון להרפות מכל מחשבה יפה ככל שתהיה. תשימו לב שמחשבות יפות הם אחד ממושאי ההשתוקקות הכי גדולים שלנו. ואני חושב שספציפית אנשים ששרדו בקורס הזה הם אנשים שמאוד אוהבים מחשבות יפות. וגם אם עולה מחשבה יפה, תתייגו אותה ותנו לה ללכת. אחרי משהו כמו 8 דקות אני אצלצל בפעמון, ואנחנו נעבור למדיטציה מונחית. המדיטציה הזאת היא מדיטציה על קרמה. ואנחנו נתעסק במדיטציה הזאת בסך הכל בשני דברים. שהם, בתוך חוק הקרמה יש כמה דברים מאוד מאוד חשובים. הדגשתי מאוד את העניין של הכוונה או ההתכוונות שלנו לדברים. ויש את העניין של האמונה ביכולת להשתנות. זאת אומרת, רובנו תופסים את התודעה שלנו כדבר די נוקשה. אפילו אם אנחנו ממש מקווים שיהיה שינוי, אנחנו עדיין, יש איזושהי אמונה נורא יסודית שהתודעה היא נוקשה. ואחד הדברים שמאוד עוזרים לנו סביב זה להיזכר במקרים שבהם התודעה הייתה רכה. אז המדיטציה הזאת היא בעצם מדיטציה שמתייחסת לדברים האלה. ואני פשוט אנחה אתכם, אני אצלצל ואז יהיו הנחיות. בבקשה. אנחנו בהחלטה נחושה לנסות כמיטב יכולתנו להיות רק עם הנשימה. הבודה אומר לנו שאל מול כל ההנאות הקטנות של מחשבות יפות, תוכניות, זיכרונות, יש הנאה מסוג אחר, הנאה גדולה בהרבה יותר, ההנאה שבשקט, ההנאה הרוחנית של תודעה שקטה.
עם התודעה הנודדת, קבלה זו רק תופעה של התודעה, ונחישות. אני מחזיר את התודעה שלי, את תשומת הלב שלי, אל השאיפה, אל הנשיפה. וככל שהשאיפה והנשיפה מעודנים יותר, כך גם ההתבוננות מעודנת יותר, חדה יותר, מדויקת יותר. אנחנו מרפים מכל השתוקקות להשיג משהו במדיטציה הזאת. מההשתוקקות להיות עם הנשימה, מההשתוקקות לשלווה, מההשתוקקות לשקט, מההשתוקקות להצליח. אנחנו לא מרפים מהנחישות, אנחנו מרפים מכל מתח שקשור להשתוקקות.
עם התודעה נודדת, שאיפה, נשיפה. נעבור עכשיו למדיטציה על קרמה. ובשלב הראשון של המדיטציה הזאת, אנחנו רוצים לבדוק או להיזכר אם החוק של הקרמה, של ההשתנות, אכן קיים. אנחנו רוצים להביא אל התודעה איזשהו מקרה של השתנות מיטיבה שקרה לנו. אולי זה קרה לנו לאחרונה, אולי לפני הרבה שנים. אנחנו רוצים להיזכר באיזשהו תהליך של שינוי הכי משמעותי, הכי רציני שעברנו. להיזכר בשינוי עצמו, ואז להרהר מה היו הגורמים והתנאים שאפשרו את השינוי הזה. אם עולים כמה רעיונות, פשוט תבחרו באחד. אם לא עולה משהו גדול, תבחרו משהו קטן, זה לא משנה. איזשהו שינוי מיטיב שחוויתי. מה היו הגורמים והתנאים שאפשרו את השינוי הזה? אולי הייתה שם תובנה מאוד גדולה לגבי החשיבות שלו. אולי קיבלתי תמיכה. אולי ראיתי שבלעדיו אני פוגע בעצמי ובאחרים. מה היו הגורמים והתנאים שאפשרו את השינוי? ועכשיו אפשר להרהר אם שינוי אחד של התודעה הוא אפשרי. מדוע ששינויים באופן כללי לא יהיו אפשריים? ללא ספק, כולנו חווינו שינויים של התודעה. שינויים של התניות, לעתים עמוקות. ללא ספק, ראינו סביבנו אנשים משתנים, שינויים דרמטיים, לטוב ולרע. ללא ספק, שינוי של התודעה אפשרי. שינוי של הקרמה, שינוי של התניות. אפשר לבדוק את מערכת היחסים שלנו עם הטענה הזאת. אולי עולה ספק
אולי עולה התנגדות, אולי עולה הסכמה. ובשלב הזה אני מפציר בכם לתייג כל ספק כספק וכל התנגדות כהתנגדות, ולנסות להתמסר לרעיון שמקורו בחוויה ששינוי של התודעה הוא בגדר האפשר. בשלב הבא של המדיטציה אנחנו רוצים לבדוק את הקשר בין מעשים מכוונים, מעשים שיש מאחוריהם כוונה, לבין התודעה. ובשלב הראשון אני רוצה לשאול אתכם, האם יש איזשהו מעשה שאתם עושים, שאתם יודעים שגורם נזק או כאב לאנשים אחרים, שהייתם רוצים להפחית או להימנע ממנו? משהו שאתם עושים אולי מתוך זדון, נקמה, כעס, שאתם יודעים שפוגע גם בכם. ואני מדבר על מצבים שבהם אני יודע שזה פוגע גם בי. אולי זה יחס לאנשים שאהובים עלינו, כשאנחנו כועסים ורוצים להכאיב בחזרה. אולי זה משהו בעבודה. איזשהו מעשה שהכוונה מאחוריו כוונה של פגיעה, שהייתי רוצה להפחית או להפסיק. ואפשר לנסות לקבל החלטה נחושה, לעשות מאמץ אמיתי, לעשות את זה. להשתדל, לנסות, להפחית. לקבוע לעצמנו מטרות קטנות, יעדים קטנים, מעשים קטנים, פעולות קטנות. משהו קטן. ובחלק האחרון של המדיטציה אנחנו רוצים להרהר האם יש מרחב בחיים שלי שהייתי רוצה להכניס לתוכו כוונה טובה. ואולי גם מעשה טוב. זה יכול להיות משהו שאני עושה בכל מקרה ואני רוצה להתחיל להתכוונן אליו, להזכיר לעצמי את הכוונה הטובה. אולי סביב העבודה, אולי סביב המשפחה, דברים שאני בכל מקרה עושה אבל אני שוכחת להתכוון, להזכיר לעצמי את הכוונה הטובה שמאחוריהם. וזה יכול להיות גם איזשהו מעשה חדש, משהו שהייתי רוצה להכניס לתוך החיים שלי, איזושהי פעולה של עזרה לאחרים, של לשמח אחרים, של לעשות טוב לאחרים. איזשהו מעשה שאני לא יכול לשכוח את הכוונה הטובה בבסיסו. שתמיד יהיה בו תרגול של כוונה טובה, כוונה מיטיבה. האם יש איזשהו מעשה שהייתי רוצה להוסיף לחיים שלי, לסגל?
מי ייתן, הלוואי, שלעולם לא נשכח את חוק הקרמה. שנזכור שהתודעה שלנו יכולה להשתנות, ושלמעשים שלנו, למחשבות שלנו ולכוונות שלנו יש משמעות. הלוואי שנזכור תהליכים של שינוי שעברנו בעבר, וששינוי יכול לקרות גם בהווה וגם בעתיד. הלוואי שתמיד תמיד נדאג לקרמה שלנו, לתודעה שלנו, ונמנע ככל יכולתנו מפגיעה באחרים. המדיטציה הזאת היא מדיטציה קצת שונה מהמדיטציות שעשינו בעבר. יש בה ממש כמעט חשיבה, אבל גם זה חלק מארגז הכלים. אני משער שכרגיל לחלקכם זה עבד יותר, לחלקכם זה עבד פחות, לחלקכם זה לא עבד בכלל, אבל מה שעוד חשוב להגיד על חוק הקרמה, זה קשור לדגש הזה של הבודה על נדיבות, על דנה. ואפרופו פסיכולוגיה חיובית, אחד הדברים שאנחנו יודעים זה שהרבה יותר קל לסגל התנהגויות מיטיבות מאשר לשרש, כאילו לגדוע, להזיז הרגלים לא מיטיבים. זאת אומרת, אם יש לנו איזשהו הרגל מגונה בעיני עצמנו, התהליך של השירוש שלו הוא מאוד מאוד קשה. אבל לסגל הרגל חדש הרבה יותר קל. זאת אומרת, הבודה אגב שהרבה פעמים שדיבר על נדיבות, הוא דיבר על נדיבות סביב אוכל. לא חושב שהכסף אפילו בהודו עתיקה. אבל נדיבות, אם אני עכשיו מחליט שכל יום אני עושה מעשה נדיב, אף אחד לא יכול, זה נורא קל. נורא קל. כן, אני יכול להחליט שאני משתדל לעשות משהו נדיב למישהו במשך היום, ואם עד השעה 11 בלילה לא יצא ממני שום דבר נדיב, אני ניגש לדף הבית שלי שהוא מעכשיו hungersite.com או משהו כזה, תורם 5 שקלים, או 10 שקלים, לא יודע כמה יש לכם. בהתאם, יש אנשים שבשבילם 5 שקלים זה נדיב, יש אנשים שזה יראה להם משחק, ואז... כן, אבל זה נורא קל. כן, פעולה נדיבה היא פעולה נורא... שקל לסגל אותה, קל להוסיף אותה לחיים שלי. ואחד הדימויים שעוזרים להבין את זה, את הקשר, זאת אומרת, כאילו, אוקיי, מה הקשר? בסדר, נגיד גידלתי את העץ בגינה שלי, את העץ הזה של הנדיבות. והוא נורא, וטיפחתי אותו, מה הקשר בין זה לבין הדחיינות שלי? או בין זה שאין לי מספיק מיינדפולנס וכו' וכו'. או אין לי מספיק חמלה, לא יודע מה. וההנחה היא, בתוך הדימוי הזה של התודעה כגן או בוסטן, שהנדיבות, ברגע שהעץ של הנדיבות גדול, הוא יכול למשל לתת צל לשתילים שהם הרבה יותר מעודנים. זאת אומרת, לגדל אהבה, לגדל חמלה, זה משהו שהוא מעודן. זה פרח עדין כזה שצריך צל וצריך טיפוח נורא מדויק. כן? הוא לא יכול לגדול, תחשבו על איזשהו אזור חשוף כזה, ולפעמים יש עצים שקל לשתול אותם, וברגע שהם תופסים, אז גם הם נותנים צל יפה, וגם הם הופכים את האדמה ליותר דשנה. כי הם הופכים אותה, וכאילו עוצרים סחף, כל מי שמתעסק בחקלאות קצת. וזה בעצם הדימוי. כאילו ככה הבודה מתייחס לנדיבות. ובגלל זה ההתעקשות הכמעט נודניקית שלו על הנושא הזה.
וגם שלנו כמי שמנסים להמשיך את דרכו. אבל מה שאני רוצה שנעשה עכשיו זה שיתוף נדיב, וזה גם פעולה נדיבה. לשתף זה פעולה נדיבה. ולמרות שאני רואה שהצלחתי לעייף אתכם היום טוב טוב, אבל בכל זאת תתרגלו מאמץ נכון, והשיתוף יכול להיות סביב 3 השאלות שנשאלתם במדיטציה. חוויה משמעותית של שינוי שהתרחש, ומה היו הגורמים והתנאים שאפשרו אותו. מעשה שהייתי רוצה לסגל, להוסיף, להכניס לחיים שלי, או מעשה שהייתי רוצה להפחית, לנסות להפחית, להשתדל, הכל עם הרבה חמלה עצמית, כן? אז כל אחד בוחר לעצמו את אחת השאלות ומשתף, ואני רוצה להפציר בכם לבחור את הדבר שנראה לכם הכי מעורר השראה. זאת אומרת, אם חוויתם חוויה משמעותית של שינוי, תספרו עליה. ואם בתוך המדיטציה קיבלתם איזו החלטה להפסיק לעשות משהו, או להתחיל לעשות משהו, וזה כאילו נראה לכם מעורר השראה, תשתפו בזה. המטרה, מי שמדבר מתרגל נדיבות של השראה, ומי שמקשיב מתרגל מודיטה, מתרגל שמחה בשמחת האחר. כן, אני מקשיב לאחר, כאילו התרגול שלי הוא תרגול של שמחה בשמחתו. ואנחנו נעשה את זה בשלשות, ולכל אחד יהיו בין 2 ל-3 דקות. תהנו.